נוראי, כן החתו לי פיל חתו לאגר. והברכה הזו, המתנה שלו, הכובע שקניתי לו כמובן. אדריאן נעלם והחתו לי תוגן, כי הוא מגן על כולם כל הזמן. עכשיו אני חושבת, אני חושדת, שמשהו ברוח רודף את אדריאן. ועוד לא מאוחר ולא מדובר בשר, כי זה אהובי הסודי. ואני מבטיחה אותך, אני מצילה, כי אתה אהובי הסודי. אני כאן למענך, אלכם בשבילך, כי אתה אהובי הסודי. לשבת ולקח